זוהי חובה מוסרית או חברתית כלפי כל האזרחים ובפרט כלפי החברה הערבית שזקוקה לתמיכה זו כדי לצמצם פערים ולהשתלב בצורה מלאה בחברה הישראלית. תוכנית 550 שנועדה לשנות את פני החברה הערבית בישראל היא לא רק תוכנית כלכלית, היא תוכנית של תקווה ושל שוויון. היא מייצגת את האמונה שלנו בשוויון הזדמנויות לכל אזרחי המדינה ואת המחויבות למען חברה צודקת ומאוחדת יותר. ההיקף העצום של התוכנית, שעמד על כ-30 מיליארד שקלים למשך חמש שנים, היה אמור לשמש מוקד לשינוי מהותי. אך ללא העברת הכספים האלו, אנו רואים עצירת פרויקטים חיוניים שיכלו לשפר את חייהם של אלפי אזרחים. למרבה הצער, לאחר שנה ראשונה של התוכנית, מתברר כי היישום היה חלקי. ולא שקוף כפי שנדרש. במקום להבטיח כי הכספים יגיעו למי שזקוק להם ביותר, אנו רואים כי לא כל התקציבים הועברו כצפוי. על הממשלה לתקן את המעוות הזה באופן מיידי, עלינו לוודא שהמשאבים האלה מועברים כמתוכנן ללא עיכובים. זהו לא רק שאלה של כספים, אלא שאלה של ערכים, של צדק, שוויון. והכרה בחשיבות ובכבוד של כל, הקהילה, כל קהילה במדינה.